אני יש לי את המקורות פה בפלאפון. לכולם יש רק למה. אוקיי. אבל תכף, לא. טוב, מוריי ורבותיי, אני רוצה לפתוח באיזושהי הקדמה קצרה שאין לי עליה תשובה ברורה. אתמול, אחרי שסיימתי את הכנת השיעור עבורכם, ולפני שהלכתי לישון, אני לא אגיד לכם באיזה שעה זה היה, אז על מיטתי קראתי את ספרו של מי שהייתה לי זכות ללמוד אצלו, פרופסור אברהם גרוסמן. חתם פרס ישראל היסטוריה, אבא של הרב יוני גרוסמן, מי שמכיר, פרופסור יונתן גרוסמן, שהוציא כמה וכמה ספרים לאחרונה, והוא מומחה לתקופת הראשונים. הוא כתב, אז זה ספר על רש"י. אז אני התחלתי לקרוא את הפרק שדן בשאלה הבאה, למי כתב רש"י את פירושו על התלמוד? זאת אומרת, כאשר רש"י כתב את פירושו, את מי הוא ראה אל מול עיניו? את הלומד המתחיל? את הלומד המתקדם? או, אני אומר לך מה שאני קראתי. ותכף אני אגיד מה שלא קראתי. כי התשובה היא לא ברורה. קודם כל אני אגיד לכם למה, אני יודעתי, התשובה היא לא ברורה, כי אני אולי יודע מי זה התלמיד הממוצע היום. אני לא יודע מי זה התלמיד הממוצע לפני 1,000 שנה. זאת אומרת, מה הייתה רמת היכולת שלו, רמת ההתמודדות שלו, רמת ההבנה שלו, רמת המידע שלו. אני אתן לכם דוגמה, הוא מביא שמה שמישהו אחר, אגב, פרופסור אברהם גרוסמן לימד אותי כשהייתי במכון למורים. מורה אחר שלימד אותי במכון למורים היה פרופסור יונה פרנקל. פרופסור יונה פרנקל חתם פרס ישראל גם הוא לתלמוד, יקי אמיתי, הוא היה מלמד אותנו ב-4 אחרי הצהריים, ברגע שהוא מתחיל לקרוא את השמות ב-4, איש לא היה נכנס, אפילו אם הגעת מקריית 8. 4, כמו שעון, טיינג, יקי אמיתי. אז הוא מביא ששם פרופסור יונה פרנקל עשה מחקר על התלמוד, שמה הוא עשה? הוא בדק איזה מונחים רש"י מסביר ואיזה לא. הוא מסתבר שהכלל אצל רש"י הוא כזה. הכלל הוא שרש"י מסביר רק כאלו דברים שמופיעים פחות מ-4-5 פעמים בתלמוד. לעומת זאת מונחים שגרתיים שמופיעים יותר פעמים, אין? הוא לא. מזה רוצה להסיק מסקנה שרש"י פונה ללומד המיומן יותר. זה שאם זה מופיע 100 פעמים, 50 פעמים, הוא כבר יודע. ולא ללומד, זאת אומרת, בוא נאמר, אולי מה שיונה פרנקל התכוון, זה שרש"י הוא לא שוטנשטיין, כן? זאת אומרת, זה לא ברמה שאומר, כל אחד יפתח ויוכל לאיזה. אני לא יודע, לא יודע לומר את ה... כמובן שזה מצריך איזשהו ידע, אבל אני לא יודע בדיוק לומר, לענות זו. עכשיו, אני שואל את עצמי אותה שאלה על רש"י על התורה. תראו, ופה לפני התשובה שאני... כיתת את הפרנקל, מה עם גרוסמן? אז גרוסמן עצמו הוא מביא את הדעות השונות, אתה מבין? קודם כל אני גם נרדמתי ברכי שקרה. המסקנה. לא. רש"י בכלל לא כתב הקדמות. אתם יודעים, תיקח את הרמב"ן, יש הקדמה. יש מפרשים שכתבו הקדמה לפירושם. רש"י לא כתב, רש"י היה תמציתי, ענייני. רש"י לא כתב הקדמה, אפילו על מהות פירושו, יש רק, אנחנו נראה בתוך אותי הדברים, הוא עומד פתאום באמצע הפירוש, מה מטרתו בפרשת, כן? אבל לוודאי הוא לא מפרש למי הוא פונה. עכשיו... השאלה היא, האם רש"י עצמו כתב את זה, או שתלמידים תקמו את דבריו? טוב, בפשטות רש"י כתב, אם כי יש עוד כל מיני שאלות, גרסאות, והאם שינו, והאם הביאו כמה נוסחאות. ואין דנו משאלה איפה הוא התחיל ואיפה הוא סיים, איך זה יכול להיות שיש כמה מסכתות שנגמר באמצע, גם בבטרה וגם מכות, אין, איך זה יכול להיות. על כל פנים, יש כל מיני שאלות מעניינות. עכשיו, בנוגע לפירושו על התורה, אגב שברור שהוא כתב אותו כסדר, זה ברור שהוא כתב אותו כסדר, אין, אני שואל את השאלה, למי מייעד רש"י את פירושו? ולפני שאני אענה למי רש"י מייעד את פירושו, אני חושב שברש"י יש תופעה מרתקת, כן? והיא, שכולם לומדים רש"י, בכל הגילאים. אתה תראה בכיתה ד' לומדים רש"י, ואתה תראה תלמידי חכמים שסיימו 10 פעמים ש"ס.
לומדים רש"י, וכולם מוצאים בתוך זה, קודם כל זה תופעה מופלאה. אין? דבר שני, אני אגיד לכם מה התשובה שלי לאור העובדה שאני מלמד אתכם כמה וכמה פעמים. התשובה היא שרש"י ייעד את זה ללומד מעל הרמה שלי. מעל הרמה שלי. כי אני לאט לאט מגלה, שבוא, לא הבנתי רש"י בחיים. אני בחיים לא הבנתי, כל מיני דברים שאני פתאום, אני לומד, בעיקר התאהבתי, אמרתי לכם, אין חוץ מרש"י שהוא אהבתי הגדולה, אמרתי לכם שזכיתי במכרז, כן? מה? בוודאי, זכיתי במכרז. כן, בזה, פרויקט השו"ת, וכל כך למה? מה הסכום שהצעתי? 1040. שנת הולדתו של רש"י, זכותו של רש"י, לדעתי יש גם עוד סיבה. היה מכרז לפרויקט השו"ת. הסיבה השנייה הייתה שאתה הרב היית היחידי שהציע. או, רגע, שמחה, אתה גוזל לי את הגל. שמציעים מחירים, והמאה המחירים הכי גבוהים, הם זוכים. כן, אז נניח המחיר הרשמי הוא 1,700, אתה מציע 800, אם אתה במאה, קיבלת. אז עכשיו אני זכיתי, דעתי יש בזה שתי סיבות. אחד על פי הטבע ואחד בדרך נס. על פי הטבע זה בזכות רש"י. הצעתי 1,040, זה על פי טבע, כך צריך להיות. על פי נס לדעתי, כי לא היו 100 שהגישו הצעות. זה תחושתי, הוא לא אמר לי את זה משה חסיד, אבל זו תחושתי. על כל פנים, לא, אני רוצה להגיד לכם, אז יהודים נוסף שיתפתי בו בזמן, זה הראם, רביליהו מזרחי. באמת פרשנות נפלאה בעיניי, הוא גם אמר על אותו וזה, אבל לא, אני מרגיש תמיד שבאמת הראם, המזרחי הוא, לא עשיתי, אבל באמת פרשן מדהים, אולי כמעט אפשר לומר, בכיר פרשני רש"י, אני מסתכן בנפשי, כי אני לא יכול להגיד שעברתי על עשרות וכדי לדרג, ואני ממש מרגיש שהרבה פעמים, אנחנו לא מבינים מה כתוב ברש"י. אני אתן לכם דוגמאות, בבקשה. תסתכלו. מקור מספר אחד. ויאמר השם אל משה, כבד לב פרעה מעין לשלח העם. לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה, וניצבת לקראתו על שפת היאור, במטה אשר נהפך לנחש שתיקר בידיך. ואותה אליו, השם אלוהי העברים שלחני אליך למור, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה. אומר רש"י, מה זה עד כה? מקור מספר 4, עד כה, עד הנה. Translate till now. עד כה. ומדרשו, עד שתשמע ממני מכת בכורות שאפתח בה בכה. כה אמר השם כרצות הלילה. יש פה רמיזה. שאומרת מה? אתה לא שמעת כי עוד לא הגענו עד כה. מה זה כה? תסתכלו בבקשה. אלו, הנה רש"י אומר. מה זה כה? לא הבאתי את זה. מה זה כה? כה אמר השם כחצות הלילה, הנה היוצאים, תור מצרים. אז הנה כתוב כה. עכשיו שימו לב. זה נחמד, כן? אבל קודם כל צריך לדעת שרש"י איננו נזקק לדרשות או לפרשנות שנייה, אלא אם כן משהו מפריע לו, משהו לא טוב לו בפירוש הראשון. אגב, כי תודו שאין לי ספק שאם הייתי לוקח את כולכם, כן, כמו תלמי המלך בשעתו, ושם אתכם בחדרים נפרטים, ומבקש מכם לפרש מה זה עד כה, הייתם אומרים, עד הנה, עד עכשיו. אין, אומר על זה, אין, המזרחי, כן? קודם כל, תראו, קודם כל יש לנו בעיה. אתם יודעים מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שאנחנו צדיקים. מה זה צדיקים? מאמינים למה שאומרים לנו. מאמינים לנו, אומרים לנו, תשמע. מה אומר רש"י? עד שיהיה, עד כה. מה זה כה? כה זה מכת בכורות. כי מכת בכורות כתוב כה. עכשיו יש שתי בעיות. א', אנחנו מאמינים, וב', אנחנו אמרצים. מאמינים, אמרצים, הרבה פעמים זה בעיה גדולה. כן? ואז מה קורה? תסתכלו למשל. כן? במקור מספר 2. כן? ויאמר השם אל משה בוא אל פרעה ואמרת אליו, כה אמר השם שלח את עמי ויעבדוני. נדמה לי שזה לפני מכת הצפרדעים, מי שיכול להסתכל בבקשה. לא זוכר איפה גזרתי את זה. זה ודאי אחרי. אתם רואים, זה זין יהודה ל'.
כן, הנה, תראו, י' ח' והדגה אשר ביאור תמות, זה סוף מכת דם. אז הפסוק הזה קבע, מן הסתם, מתחילת מכת צפרדים. כן? נו, אז מה אתם שואלים? גם פה יש כה. גם פה יש כה. אז למה החלטת דווקא, כה אמר השם בחצות הלילה? אבל זה בהתראה, כבוד הרב. בסדר, אבי, אבי. אין לי את המקורות, אין לי את דף המקורות, כבוד הרב. תרים יד ימין ותישבע. אני לא בטוח. את דף המקורות לא קיבלתי. לא קיבלת. טוב, יפה אמרת. ברור שכיוונת. אבל קודם כל, תראו, תראים, אנחנו, רש"י אומר, כתוב שם מקור, אנחנו אומרים, מאמינים. אז קודם כל, כתוב במקור, אז צריך להיות קודם כל כתוב שם, ולא כתוב במקום אחר. אומר המזרחי, במקור חמש, מה הכוונה, אין? מה הכוונה שבזה כתוב? פירוש במכה עצמה. אבל בשאר המכות אינו כתוב, הם כה אמר השם, רק בהתראה. כה אמר השם, שלח את עמי. זה בדיוק הפסוק שקראנו בכל שתיים. כן? אז ממילא מה? אז ממילא, לכן, למה כה מזוהה עם מכת בכורות? כי זאת המכה היחידה שבביצוע כתוב כה אמר השם. בשאר כתוב בהתראה. אז כאילו, עד שתבוא המכה שתבוצע בצורה של כה אמר השם. אז קודם כל תראו איך שצריך ללמוד את זה ברצינות. זאת אומרת, פה זה לא להביא, אלא לבדוק, לא להאמין, אלא לבדוק. כן? והמזרחי שעד את רש"י בדק. דבר שני, הוא אומר, ומה שדרשו זה אינו אלא מאיתורה. זאת אומרת, מה קשה לו בעצם? למה, מאיפה, כאילו, מה המקור לדרשה? והרבה פעמים אתה צריך לשאול, תראה, הדרשה בעיקר, תראו, אני מוכן לספר לכם, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, בפעם האחרונה, נדמה לי שצריך פה לפני שבועיים, נדמה לי, פגש, לפני שבועיים היה פה הרב אלחנן סמט. כן. דרכי החוצה, פגשתי אותו. אז שאלתי אותו, אז שאלתי, מה אתה עושה? אז אמרתי, לא, אני אוהב את רש. אז הוא אמר לי משפט שאגב מאוד, עשה לי איזשהו סדר, אומר לי, סימני שאלה, אומר לי, לאהוב את רשי זה לאהוב את חזל. כך הוא אמר לי. זאת אומרת, לא, לא, לא הכל. זאת לא הערה שלי. אז האמת היא, שמי שיסתכל ברשי עם המובאות וכו', יגיע למסקנה שאולי 70% מדברי רשי, הם דברי חזל, מחילתא, מזה, מפה, מספרה, ממדרש, מזה. זאת אומרת, רש"י מאוד נאמן, אלא מאי, ודווקא אחרי זה, רגע, לא עצרתי פה, אחרי זה המשכתי, פגשתי את הרבי שון, וסיפרתי לו את דיינות, אז הוא אמר לי, כן, הנה, בוא תסתכל בזה, בהערות וזה. אמרתי לו, אבל אני רוצה לתקן את ההגדרה הזאת. ללמוד את רש"י זה ללמוד את חזל, אבל בצורה מאוד סלקטיבית. וזה רש"י בעצמו, מעיד על עצמו, זה מובא עוד מעט, אנחנו נראה. שרש"י אומר, אני מביא מדרשי אגדה המתיישבים עם פשוטו של מקרא. זאת אומרת, הרי מדרשי חז"ל יש ורש"י הכיר אותם, ודאי, על המוניהם, אבל רש"י מביא, זאת אומרת, אולי באמת 70% מדברי רש"י, אין זה מדרשי חז"ל, המדרשי חז"ל שרש"י מביא, הם אפילו לא 10% ממדרשי חז"ל. זאת אומרת, רש"י מאוד סלקטיבי, ולכן כשרש"י לוקח מדרשי חז"ל, אין? הוא לוקח רק מה שמתיישב. אז כשרש"י מביא פירוש שני, מדרשו, לא סתם כי יש פה מדרש, אלא כי משהו חסר לו. ומה הוא אומר? ומה שדרזו זה אין לו אלא מאיתורה, שלא היה לו לומר, ואם אין אתה לשלח, כה אמר השם, כן? כמו בכל המכות, כן? זאת אומרת, למה פה אומר, אתה לא, בני לא שמעת עד כה, כה אמר השם. אבל שואל, צריך להגיד לו את זה. צריך להגיד מיד, כה אמר השם. כמו שכתוב בכל המכות, כל המשפט הזה הוא מיותר, לא שמעת עד כה. כן? ולכן, לפי הפירוש השני, הוא מחדש, אדוני, אני אומר לך, אתה לא שמעת כי עוד לא הגיע הכה. כי הגיע הכה, אתה תשמע. זה היחזות של הזה, קרותן זה יותר בפשט. מי אומר לו, כאילו, איפה יעשות? אתה לא תסכים עד שמראש כבר אומר לו. אבל, מן הסתם, זה לא מונע את הבחירה. למרות שמפרעה גזל את הבחירה, בעיקרון זה שהקדוש ברוך הוא מודיע מאוד שלא גוזל את הבחירה, אם אדם יעשו בתשובה, בעוד 40 יום נינווה נהפכת. הייתה הודעה ברורה. אז מה? זה לא מונע את דרכי התשובה. כן?
גם פוגעים יכולים לחזור בתשובה. הלאה. בא המהר"ל, שהוא כמובן בבסיסו איש מחשבה, ונותן עוד יותר מזה, כן, לשאלה, למה באמת במכת בבכורות כתוב כה אמר השם? כה אמר השם כחצות הלילה. אז הוא אומר דבר מעניין, תסתכלו. ואם תאמר במקור 6, למה נשתנה לכתוב במכת בכורות כה אמר השם? אז למה באמת? למה? תראה, אז עכשיו הבנו, יפה, זה מסתדר עם רש"י. כה אמר השם זה ביטוי יחידאי למכת בכורות. זאת אומרת, בביצוע. כן? ולכן, עד כה זה עד שיגיע הדבר הזה. אז למה באמת יש את הייחודיות הזאת? אז הוא אומר ככה, ויש לתרץ, כי לשון כה נופל על עניין מוגבל. זאת אומרת, שאני אומר, כה, פירושו אתה אומר, ככה. ככה ולא אחרת. למרות שאתם יודעים, אתם אומרים, ככה זה לא תשובה. ככה ולא אחרת. כן? אחרי אומר ככה, כמו זה. אז זה עניין מוגבל. מפני שממכת בכורות היו יוצאים, המכת בכורות היא הפינאלה. היא הזמן שבו התהליך משיג את מטרתו. והוא תכלית המכות. וכל תכלית הוא מכוון אל המעשה באיזה עניין עד שיבוא אל התכלית. זאת אומרת, תמיד שיש תהליך, אתה יודע, זה לא נגמר, לא נגמר, אופ, הגעת אל התכלית. תכלית זה הקצה, זה הסוף. וכך כתיב כה, כן? ובכל מקום שכתיב כה אמר השם, לא כעצם המכה, רק כה אמר השם שהרביב יעבדו. פה הוא אומר בדיוק את מה שאמר הרם. כשכה אמר השם שכתוב מקומות אחרים, זה לא, זה הזהרה. ורמז לו משה, כי המכות מגעת עד כה ולא יותר. ובזה יראה פרעה אחר כך המיטת משה רבינו. וואלה, פרעה היה צריך להבין מזה שאומר לו עד כה, שמתכוון לרגע שבוא עד כה, כן, זה כבר... כן? אבל כל פנים, הסבר מעניין, כן, הוא קצת יותר בעולם המחשבה מאשר בעולם הפשט, כן, להגיד שקורא זה איזשהו קו. טוב, אם דיברנו על המדיניות הפרשנית של רש"י, כן, אז פה אני רוצה לראות, תראו, פסוק י"ז מקור אחד, כה אמר השם, וזאת תדע כי אני השם הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ונהפכו לדם. המכה הראשונה היא מכת דם, כן? ואז רש"י מתמודד מעניין עם שאלה, שפה הייתי אומר, אולי אפילו שלא כדרכו, ככה אני חושב. כי אנחנו אומרים, תמיד רש"י עוסק בשאלות פרשניות ולא הגותיות, אבל כנראה שבכל זאת יש, והוא דן בשאלה, למה מכת הדם היא המכה הראשונה? למה פתח את הסדרה דווקא בדם? אגב, אני לא חושב שזו שאלה פרשנית, זו שאלה יותר הגותית, כן? רעיונית. אלא אם כן זה לפרש למה הכתוב אומר שזה התחיל, אז למה, כן? לא רק איך להבין. אז אומר רש"י ככה, לפי שאין גשמים יורדים במצרים, מצרים ארץ יבשה, ונילוס עולה ומשקה את הארץ, מקור ההשקיה הוא הנילוס, וממילא המצרים רואים בנילוס את מקור הברכה ומובדים לנילוס, לפיכך הלקה את יראתם ואחר כך הלקה אותם. זאת אומרת, המכה הראשונה פגעה באלוהיהם ואחר כך בהם. ולכן הפגיעה הראשונה היא ביאור. כך אומר רש"י. לעומת זאת במדרש מופיעה תשובה אחרת. מפני מה הביאה למכה דם? מפני שהשליחו את ילדי ישראל לים. שנאמר כל הבן הילוד הירות השליחו, לפיכך דן את המים אשר ביור. כן? אגב, מעניין, מעניין אותי, כן? מעניין אותי לעשות עכשיו סקר מן הצמח פה בקרב הזה, ולשאול אתכם, אם אתם הייתם מפרשים, מי היה מפרש כמו רש"י, ומי היה מפרש כמו המדרש? כן? מה הסיבה הראשונה שהמכה היא דם? האם בגלל שהיכה קודם את אלוהיהם, או בגלל שהשליחו את ילדי ישראל לים, ומלא מידה כנגד מידה, אז לכן פתח ביום. מי מכם היה סובר כמו... ואגב, לא אכפת לכם שזה רש"י, זה מדרש, אל תתייחסו לדובר. לא מה שאתם יודעים. אתם יודעים איך זה. אני פונה ללומד ה... טוב, ובכן, אז בואו, אני אבטר על הסקר.
אני חושב שאני הייתי אומר השני. אני הייתי אומר הראשון. כן, למה? כי הוא מדבר על סדר, השאלה פה עומדת על סדר. נכון. למה זה ראשון ושני? למה אדם ראשון? לפי המדרש, למה אתה צריך להיות ראשון? כי זה המשמעותי. הדבר הראשון להראות את המשמעות של צדק בעולם. יש צדק, יש דין ויש דיין. מי שפוגע נפגע, מי שעושה חטא נענש. למה? אז תראו, אני רוצה כאן בגלל סיבה אחרת. אני אגיד לך בגלל סיבה אחרת. מה ההבדל, קודם כל, העקרוני, וזה אמרתי, אבל אמרנו, בין הפירוש הראשון לפירוש השני. לפי הפירוש השני, יש פה רק שאלה, לא רק למה המכות משרות, אלא מה המהות של המכות. לפי הפירוש השני, מה המהות של המכות? דהיינו, תגיד את זה במילה אחת. אתה יודע, אמרו על מישהו, מה אתה אומר על פלויני? אז הוא אמר ככה, רגע, אז הוא אמר ככה, במילה אחת, חרוץ. בשתי מילים, כישלון חרוץ. אז גם פה, אני מבקש שתגיד במילה אחת, לא בשתיים. אני אומר שזה נקמה. הראשון הולך לפסס האמונה שלהם. יפה, והשני? נקמה. יפה, נקמה או ענישה, זאת אומרת. לפי הפרשנות השנייה, מטרת המכות היא ענישה. לפי הדבר הראשון, המהות היא חינוכית, אמונית, דידקטית. עכשיו, למה רש"י? עכשיו תראו, בואו נקרא את רש"י, שהוא אמרנו אין הקדמה לרש"י, אבל זה אחד המשפטים היחידים שבהם רש"י מבטא את מטרתו או את דרך פירושו. רש"י אומר בספר בראשית, יש מדרשי אגדה רבים, וכבר סדרום רבותינו בכל עם בראשית רבה ובשאר מדרשות, ואני לא באתי אלא לפשוטו של מקרא, ולאגדה מיישב את דברי המקרא, דבר דבור על אופניו. זאת אומרת, רש"י בא ואומר, אני לא רוצה כל מדרש, אלא אני רוצה מדרש שמתאים. ולמה זה מתאים? כי כשאתה מסתכל מה המטרה, תסתכלו במקור הבא, כן, במקור 10, אז מה כתוב? מה אומר הקדוש ברוך הוא? שמה היא המטרה של וידעו מצרים כי אני השם מנתותי את ידי על מצרים. זה מה שכתוב, כן? זאת אומרת, מדובר במטרה אמונית, לא סתם להניש, להשמיד, להרוג ולאבד, אלא אני רוצה ללמד פה מסר דתי. ולכן מאמץ רש"י את העמדה הדתית. אין ולא הייתה עמדה הענישתית. זה טבעי, לא. כשבאו משה לפני פרעה, מי השם? מי השם אשר אשמע בקולו. הדבר הראשון, ברור, יפה. קודם כל כבד תשובה, נקודנו. יפה. מוריי ורבותיי, אני, אתם פה, כיוון שאנחנו הגענו למסקנה, שאנחנו נהיו ללומד מעל הממוצע, וברוך השם, יש לנו פה לומדים הרבה מעל הממוצע, תסביר, תראו, בפסוק י' ח' כתוב ככה, והדגה אשר ביאור תמות, ובאש היאור, ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור. אומר רש"י, ונלאו מצרים, מקור 11, לבקש רפואה למי היאור, שיהיו ראויים לשתות. מה רש"י רוצה? מה רש"י מסביר? מה רש"י רוצה? מה קשה לרש"י? מה? עוד תוצח, מה קורה פה? מה רש"י רוצה? תגידו, אחרי רש"י אתם מבינים את המילה נלאו יותר טוב אשר לפני רש"י? אני רוצה פחות. מה הוא רוצה פה? והוא? ונלאו. נו, מה הקושי? לא, זה מדובר בעתיד. והדגה אשר ביאור תמות, זה עתיד. ונילאו מצרים, משתות מן היאור. זה מנבא, מה יהיה? אז כזו ונילאו, אז מה קשה? לא יכול להיות שהיאור, כמו שעושים את כל הדברים, שפרנסם את הרפואה, אתם מוצאים את כל הדברים הרעים. למה לא יכול להיות? אז מה רע שרוצים? למה זה לא יכול להיות? זה קרה, מה אתה אומר, לא יכול להיות, היה. אבל פה, נו, אז מה הפירוש, מה רש"י רוצה? מה אתה חשבת ונילאו לפני זה, ומה אתה מבין ברש"י אחרי זה? רבותיי, אני אומר, אתם יודעים מה אני אמרתי אחרי שראיתי את רש"י? לא מבין את רש"י. לא מבין. לא מבין. את האמת, יש דברים שלפעמים כבר נראה לך פשוט, אבל אני אומר, לא מבין. אז עכשיו תראו. קודם כל, עכשיו תראו. שאלה נוספת. רש"י הוא כזה מסודר. אחד מן הכללים שיש ברש"י הוא שיש איזושהי מילה קשה, רש"י מסביר אותה בדרך כלל בפעם הראשונה שהיא מופיעה. או שורש מסוים,
הפעם הראשונה שהוא מופיע. הוא לא יחכה לפעם השנייה. אנחנו בספר שמות, שימו לב מה כתוב בספר בראשית. אנחנו בסדום. וישלחו האנשים את ידם, והביאו את לוט עליהם הביתה, ואת הדלת סגרו, ואת האנשים אשר בדלת, היכו בסדרים מקטן וגדול, וילאו למצוא הפתח. או, נו. יכול להיות שזה התעייפו, יכול להיות שבכלל לא מצאו את הפתח. אז עכשיו, אתה אומר, רגע, אז אתה אומר, זה התעייפו. אוקיי, נו, אז מה קשה בפסוק שלנו? אז השאלה מה קרה בסיפור של אדם. האם בכלל לא הגיעו את אדם, או ש... מה זה לא הגיעו? אדם היה לי אדם. מה? לסליחה, למים? אתם, רבותיי, אתם צעדים. רבותיי, אתם צעדתם התקדמות יפה. ויונתן אמר יפה. צעדתם יפה. אתם אומרים ככה. תראו, כדי לענות על זה, אז קודם כל צריך ככה. צריך לדעת, תראו, פה אני רוצה להעלות זיכרון יהודי, שאני בטוח שרובן הכיר אותו בטח אישית, הרב רפאל פוזן, זיכרונו לברכה, הרב דוקטור רפאל פוזן, התלמיד ידיד, תלמיד חכם, הוא כתב את הדוקטורט שלו על, אתם יודעים, אומרים שהרב עמיטל היה צוחק על כל מיני ישיבות היום שקיים, כל מיני ייחודיות, אומר, עוד מעט יקימו ישיבה לתרגום אונקלוס. כן? אז הרב פוזן הקים ישיבה לתרגום אונקלוס. הוא כתב יצירה... אבא שלו היה מורה בצייקלי. אבא שלו היה לדעתי מנהל התיכון באישו. היה מורה בצייקלי. גם זה יכול להיות. זה לא שוטר. כן, אבל אני חושב שגם אני שוטר. זה לא שוטר? בקיצור, והוא כתב ספר על תרגום אונקלוס, הוא הספיק למרבה הצער להוציא רק שלושה כרכים, פרשית שמות ויקרא, זה נקרא פרשגן, אונקלוס, אונקלוס, עכשיו צריך להבין, אונקלוס הוא פרשן, כל תרגום הוא פירוש, אבל הוא פרשן מדויק, למה הוא משתמש בביטוי הזה, ולא בביטוי, אלא ויזעקו, או צלוטי, או כל מיני, תדעו למשל, אולי הזכרתי את זה, כשאונקלוס מתייחס למילה כהנים, כן? שזה כהנים יהודיים, הוא מתרגם כהניה, שזה כהנים כמו חותם עניין, זה כומריה. כל מיני, או מנחה, כשזה מנחה דתית, אז הוא קורא לזה, אני לא זוכר, במנחה של עשיו, הוא קורא לזה בשם אחר. וכי זה מאוד משמעותי. עכשיו תראו. בחוכמה. וחייכו, גם תצחק שרה, גם שם הוא מפרש פעם. מאוד, תשמעו, זו פרשנות דייקנית, ועל כל זה אומר, אז תסתכלו. למשל, לגבי המילה נילאו ונילאו לחפש הפתח, מביא במקור שלוש... אגב, ילדיו הוציאו עכשיו כבר את במדבר. במדבר כבר יצא, אין? עכשיו... אם יש כתוב על זה, אבל במדבר יצא כבר. כן, הוציא בנו שהוא חתן שרבר של שכטר. כן. בקיצור, אז תראו מקום 13, יש מחלוקת. הרד"ק מפרש וילאו מלשון יגיעה. לאות, מה שאנחנו קוראים, עייפות. הרשב"ם כאי יכולת. כן? הנה, ככה הוא... מה? לא יאכלו. וילאו פירושו לא יאכלו עוד למצוא הפתח. אגב, ואז הרשב"א אומר, וכן נילאו מצרים לשתות מים מן היאור. לא יאכלו. אם זה לא יאכלו, אז אין לי שום בעיה. כי זה גם פה וגם פה. לא יאכלו לשתות מים מן היאור. אין? וכן מוכיח לבשר לשתות מים מן היאור בכל מקומות. לעומת זאת, אז עכשיו, התרגום... הוא מפרש פה כמו הרד"ק, כן? ולכן הוא אומר כמו היפה, משלב אליי, ונלאו וילאון. אז עכשיו, אם רש"י, ורש"י לומד כמו אונקלוס, אז עכשיו, אם וילאו זה אין לי כוח, אז מה זאת אומרת וילאו לשתות מים? מה זה וילאו לשתות מים? אם הפרשנות זה כמו הרד"ק, שאומר וילאו, אז מה, אין? אז אני מבין, אז הם לא יאכלו לזה, לא יאכלו, אני מבין. אבל אם הם נלאו, זה עייפות. מה, אתה אייף לשתות? לא, לעבוד, אתה מנסה, אתה לא יכול לשתות, אתה מנסה. אז רש"י אומרת, ונלאו מצרים לבקש רפואה,
שירויים לשתות. אין להם כוח כבר, אין להם כוח לזה, הם מבקרים, מבקשים עד ש... זהו, כבר אין להם כוח יותר. כי האם שלהם אין לו כוח. יכול, כן, נכון, כן. אבל... הם ניסו לחפוש בורות אחרים, זה לא מתאומן. אוקיי. אז זה בדרך כלל המאמר. אוקיי, כן. טוב. הלאה. בואו נתקדם הלאה. שימו לב, מקור 14. עוד רשי שאני מפתיע לכם, אתם יודעים מה, אני אדלג לרגע. אם אמרנו כלל שרשי מזכיר, כן, דבר בפעם הראשונה, זה כשאנחנו מדברים בשמות ויקרא, בראשית ובשמות. אבל אם יש אותו ביטוי שמופיע חמישה פסוקים אחד מהשני, אז שלא יפרש אותו פעמיים. אתה רואה עכשיו, ועוד חמישה פסוקים מופיע אותו ביטוי. בשביל מה זה פעמיים? בסדר, רגע, אבל לא, אני מדבר על אותה משמעות. תסתכלו, מקור 17. ויעס השם כדבר משה, וימותו הצפרדעים מן הבתים, מן החצרות, מן השדות, ויצמרו אותם חומרים, חומרים בתיבש הארץ, ויער פרעה כי הייתה רבה וכבד ליבו, ולא שמע להם, כאשר דיבר השם. אומר רש"י, מקור 17, מה זה כאשר דיבר השם? ולא ישמע עליכם פרעה. איפה אנחנו? 18. 18. אין לי... אנחנו בפרק ח', פרק ח' בפסוק י"א. כן? כאשר דיבר השם. בסדר? עכשיו, שימו לב. עכשיו, מפסוק י' ב', אנחנו מגיעים למכת קינים. ויאמר השם אל משה, אמור אלה, אמור נתן ידך ואך קינים. ויעשו כן, ויעשו כן החרטומים, פסוק י' ד', פסוק ט' ו', אמור החרטומים אצבע אלוהימי, ויחזק לב פרעה, ולא שמע עליהם, כאשר דיבר השם. כן? אומר, מה, תסתכלו, רש"י בעמוד הבא, כאשר דיבר השם, ולא ישמע עליכם פרעה. בדיוק אותה פרשנות, הפרש של חמישה פסוקים. למה אתה צריך לפרש עוד פעם? לפני חמישה פסוקים אמרת, ולא, לא, מה הכוונה כאשר דיבר השם? הכוונה, הקדוש ברוך הוא אמר לכם מראש שפרעה לא ישמע. עכשיו עוד פעם, פרעה לא שומע. כאשר דיבר השם, זה אותו דבר השם, למה צריך להגיד את זה עוד פעם? כי הוא יכול היה לשמוע. כי מה? כי פרעה יכול היה לשמוע. אבל הוא לא שמע, לא, אבל כתוב שהוא לא שמע, אז לכן כתוב ולא שמע. אבל השאלה למה צריך להסביר לי מה זה ולא שמע, ברור שלא שמע לדבר השם, זה אותו דבר השם. זה דבר השם וזה דבר השם, הוא ודאי יכול לשמוע באמצע, לכן כתוב גם פה הוא לא שמע. אבל למה צריך להסביר, אפשר להסביר ולא שמע עליהם, לא שמע על החרטומים. מה? אז כתוב ולא שמע עליהם, אמרו החרטומים אצבע אלוהימי ולא שמע עליהם, לא שמע עליהם, כאשר, מה זה כאשר? על החרטומים הוא לא שמע, אומר רש"י לא, זה לא לחרטומים, זה למשה ולאהרון. לא, כתוב, כאשר דיבר השם. נכון, זה מה שאומר שזה למשה ולאהרון, לא לחרטומים. אתה אומר שגם זה כלול בדבר השם, שלא ישמע... לא, אני לא אומר את זה, אני אומר שיכולת לפרש את הפסוק לא שמע עליהם פרעה. הוא לא שמע למשה ולאהרון, או לא שמע לחרטומים. רש"י הוא מסביר, לא שמע כאשר דיבר השם, הוא מתכוון שלא שמע למשה ולאהרון. אבל להם זה לפי הפשט ידעתי החרטומים. פשט החרטומים? לא בטוח, אולי הוא לא שמע למשה ולאהרון. רש"י אומר למשה ולאהרון. זה מה שרש"י אומר, לא שמע למשה ולאהרון. איפה רש"י אומר משה? כאשר דיבר השם, למה השם, מה אמר השם? לא ישמע לכם, לא לחרטומים. לא ישמע לכם. אבל אתה חושב טוב, אולי, אולי, אבל אני רוצה להגיד לך תשובה אחרת שאומר המהר"ל, כן? אומר המהר"ל, ולא ישמע עליכם פרעה, אומר המהר"ל, אף על גב זה כבר פרש זה למעלה, כדי שלא תטעה כאן לפרש שפירוש כאשר דיבר השם, על ויחזק לב פרעה, ויחזק, כן? וזה דבר השם, ואני אקשה לב פרעה, וזה לא ייתכן שכתיב אני אקשה, אבל ויחזק משמע מעצמו. תראה, והוא שמחה אומר טעות אחרת, תראה, בפסוק הזה כתוב ככה, ואמרו החרטומים על פרעה אצבע אלוקים, ויחזק לב פרעה, ולא שמע עליהם, כאשר דיבר השם. אז אני יכול להבין, כאשר דיבר השם, אתה יודע על מה זה הולך? וחיזקתי את לב פרעה, כתוב, נכון? זה דבר השם. ויחזק לב פרעה. אני חושב
לחרטומים, ברור לי שזה הפשט. זה הפשט, לחרטומים, בלי. לא, אבל אתם מבינים, פה אפשר לפרש דבר השם אחר. שמה היה הדבר השם? לא מה שהשם אמר, הוא לא ישמע בקולי. לא, השם אמר, אני אחזק את ליבו, והנה ליבו חזק. אומר המערה, לכן רשי בא ואומר פה, לא, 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 אל תתבלבל. גם פה זה הולך על ולא שמע עליהם. אין? למה? כי ויחזק, זה לא מתאים לדבר השם. למה? כי דבר השם הוא, הקדוש ברוך הוא יחזק את ליבו. ומה זה ויחזק? זה מה? הוא עשה מעצמו מבחירה חופשית. לכן אי אפשר להגיד את זה על ויחזק, לכן זה רק הולך ולא שמע, ולכן זה אותו הדבר. אז רשי כותב את זה בפעם השנייה, כיוון שפה, למרות שהוא פרש פה, עלולה להיות טעות פה, לכן הוא חוזר על הפרש. טוב, בואו נראה נקודה אחרונה ברשותכם, ותסתכלו בבקשה במקור מספר 22. זה... ושוב, אני ארצה שאתם תסבירו לי את רשי, זה הכל. שזה פרק? פרק ח' פסוקים מתת זין וילך. ויאמר השם אל משה, השכם בבוקר, והתייצב בפני פרעה, הנה יוצא המימה, ואמרת אליו, כה אמר השם, שלח עמי ויעבדוני. עכשיו שימו לב, כי מנך משלח את עמי, הנה משליח בך ובעבדיך, ובעמך ובבתיך את הערוב. אומר רש"י, משליח בך, מגרה בך, וכן בשם בהמות השלח בה. מה חידש לכם רש"י? מה לא הבנתם? עכשיו אתם, או, עכשיו אני מבין. אלא אישו משום חיצה ושום ממונו. מה רש"י רוצה? אגב, הנה לכם דוגמה, שאגב, אתם שואלים אותי, הלומד הממוצע, ומעלה, הרבה ומעלה, רואה את רש"י הזה ובטוח שהוא הבין. הוא בטוח שהבין. אגב, אני בטוח שאמרתי לכם יותר מפעם אחת, שכשלומדים ש"ס, כשלומדים רש"י, יודעים את זה, ש"ס בעיקר, צריכים להיות ארבעה שלבים, נכון? לא מבין, מבין, לא מבין, מבין. הבנתם? מה אפשר? שלב הראשון אני קורא סוגיה, אני לא מבין. לא יודע מה כתוב פה, לא מבין את המילה הזאת, לא מבין את השורה הזאת, לא מבין את זה הפסיק, לא יודע בזה. שלב שני הבנתי. הבנתי את המילה הזאת, הבנתי את המילה הפסיק. בשלב השלישי אני מבין שלא הבנתי, איך התירוץ מתרץ את הקושייה? בכלל לא מתרץ, מה פתאום? אז צריך להיות הפוך, הסברה היא הפוכה, אבל את הסברה היא ככה. ואז אולי בעזרת השם בסוף אני מבין. אגב, איזה שלב לדעתכם הכי חשוב מארבעת השלבים? אני חושב ששלישי. שלישי. אני לא חושב שרביעי, אני אסביר למה. בשלב הראשון, ברור לי שאני לא מבין. אני לא יכול לרמות את עצמי, כשאני לא מבין, אני לא מבין. אבל אז אני חושב שאני מבין, אם אני לא מרגיל את עצמי להגיע לשלב השלישי, אני מרמה את עצמי. אני לא אגיע לפשט האמיתי. כי אני חושב שאני מבין. אם אני מרגיל את עצמי להבין עד הסוף, גם אם אני לא מגיע תמיד לשלב הרביעי, אז א', אני יודע לפתוח גדולים ממני, אין, למדנים ממני, ואני אגיע לשלב, אבל אם אני לא אהיה פה, לא יהיה לי שום קושי, אז אני חושב שאני מבין. לכן אני אומר, לומד ממוצע, שאני משליר על גרי בך, אומר, נפלא, אין פה מה, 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 מה לא מבין. אז זה אומר המזרחי ככה. צריך להבין... לפני המזרחי, אם נלך כן. לפני השלבים שהרב אמר, כן. אז באמת בשלב הראשון שאתה קורא משליח בך, אז אתה אומר, רגע, מה זה משליח? למה לא שולח? נכון? טוב, אז, זאת אומרת. אז, אז לכן, אתה... לכן אני לא מבין. אוקיי, אז אתה אומר, יכול להיות שזו שאלה. אני יכול, יכול להיות שזאת שאלה. זאת אומרת, למה כתוב משליח ולא משלח? ומשליח. נכון. אז אם היה משלח... אז יפה, אז עכשיו מה התשובה? מה המובן האחר? המובן האחר, כשרשי... מה זה מגרה? תסביר לי. זה משהו שיוצא כתוצאה ממה. יפה. אז קודם כל, מגרה זה לא דבר ישיר. מגרה, כן, פירושו של דבר, שאני יוצר גירוי, והגירוי הזה יוצר משהו. עכשיו, למה זה? תראו, אז אומר המזרח יפה. חיות באוזניים, ומביא אותם, לא נותן להם הנחיה, לכו, אלא פשוט
כן, תכף נראה אם בפועל זה, אבל אתה ממחיש את ההבדל. ההבדל הוא, כשאני למשל, וישלח יעקב מלאכים, מה הוא עשה? הוא אמר להם ללכת. זאת אומרת, בני אדם, בני קוגניציה, בני שכל, אתה אומר להם והם עושים. זאת אומרת, כל הפעולה שלך בשליחות היא לומר. מה, תגיד לי, אתה מביא עכשיו את הערוב, ואתה אומר, please go there, והם הולכים? לכן אומר המזרחי ככה, משתיר וכן שן בהמות השלח בם, לשון שיסוי, לא שילוח ממש, כי בבעלי דעה ייפול בם לשון שילוח, מי משול יהיה דיבורו. אני לא יודע למה, אבל לשלח, פירושה של דבר, לתת שליחות, למנות אותך, להגיד לך, תעשה כך וכך. אבל בבעלי חיים שאין בהם דעה, לא ייפול בם לשון שילוח, מה זה אני שלחתי, מה, לא קיבלת הודעה, שלחתי את הסוס שלי, להגיד לך. אין? מפני שהוא על ידי שיסויו, מה זאת אומרת, אתה יכול לתת לו מכות, אני יכול לגרות, יכול לתקור אותו, אין? ששיסויו הוא במקום הדיבור בבעלי הדעה, אז יש הבדל בין שילוח של אין, אדם בעל שכל, לבין שילוח של בעלי חיים. עכשיו תראו, יש גם דבר שלישי, ומה הוא? אבל במה שלא ייפול בו שיסוי, כגון ושילחתי דבר בתורכם, ישלח השם בך את המהרה, חוצה, והם שהם מתורגמים, בלשון גירוי ושיסוי הוא על צד ההשאלה. זאת אומרת, יש דברים שהם באמת, הם לא גירוי, כן? אלא הם באמת לוקח ואני ממש, אני עושה פעולה בלי שהם יעשו, בלי לשאול אותם, לא מגרה אותם. אבל זה, אז זה כבר לשון מושאלת, כן? ולכן לגבי זה, אם ושילחתי, ישלח השם בך וכו' וכו'. כן? אבל זוהי הסוגיה שהטרידה את רש"י, מה, אגב, אני לא אגיד לכם שאני עכשיו מבין עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, בדיוק מתי ומה הגרמים ואיך להגדיר את זה לשונית, אבל אני לפחות מבין את הנושא שדנים עליו, והנושא הוא שאלת המינוח של לשלוח דבר מסוים. כן? כאשר מדובר בבני אדם, אתה עושה שליחות. כאשר מדובר בבעלי חיים, אתה משליח, לא משלח. אני לא יודע אם אולי אני מכיר לזה הוא מתכוון. אם זה היה משלח, אז היה צריך לשולח אליך. או, גם זה יכול להיות, משלח בך. היה יפה, יפה, יפה. או, אבי אומר טוב, אני חושב. תראו, אני אומר לך, לך, אתה שליח, לך לקמצא, תביא לו את המכתב. אז יש לראות שראית, לך לך. מה זה משלח בך? מה זאת אומרת? אני לא שולח את זה לכתובת, אולי זה גם נקודה. אבל אני אומר, שוב, אני מבין לפחות את הנושא, את השאלה, את הסוגיה שמסביבו הדבר. רק שנייה. אני רק רוצה לומר משפט לסיום, והוא, אני בשלבים רבים, אפילו סייעתי בפועל לחבורה הירושלמית, כן, ירושלמית כאלה עם ג'ופיצ'ס ואמיתיים, שהוציאו את רש"י כפשוטו. ועשו לדעתי עבודה מאוד מאוד יפה, מין שוטשטיין על רש"י. היום יש לי קצת הסתייגות, ואני אגיד לכם למה. הם מאוד התרכזו בתשובות ומזניחו את השאלות. אני היום חושב, ולכן הספר שאלי, בעזרת השם, אנחנו נוציא אותו ביחד בבית אבות, כשאנחנו נהיה ביחד. הוא יבוא עם הכלב בבית אבות, ואני גם אתן לו פריבילגיה על הספר ועל השם. אני חושב שהשאלה מה קשה לרש"י, אני חוזר באמת לנחמה עליה שלום, זה מאוד מאוד משמעותי. כי אתה לא יכול להבין את רש"י עד הסוף, אם אתה לא מבין מהו הצורך של הפירוש הזה, מהו הקושי של הפירוש הזה, מאיפה הוא בא. ככה אני מרגיש, שכשאני נכנס לרעב, אני רואה מה הקושי, אני אומר, וואי, פילי פלאים, אני עכשיו מבין למה רש"י פירש ככה ולא ככה. למה הוא פירש ככה? למה הוא אמר ככה? מה הפירוש? אגב, רש"י לא תמיד מפרש כמו המקום. מה, לגבי בעלי חיים? המילים הם אותם מילים, אבל הרי לטח משרה, כן, ועתיד, יתמי, אנא, משלח, אני אשלח לך משהו. טוב, אז גם הוא לא אומר, אז לא אותו דבר. הנה, אז אתה רואה שהאונקלוס מדייק. ברור, קשה לו גם כן, מה פתאום... כי זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. טוב, אבל לכן אני חושב שאם היום הייתי מייעץ להם,
אז איכשהו הייתי מאוד מאוד מכניס משפט כל פעם מה הצורך, כי על פי זה אפשר להבין את רש"י לעניות דעתי הרבה יותר, מה שעשתה אני מברך, בסדר, מה אתה רוצה? הבנתי שזה כך. למה? מה אתה רוצה לפרש לי בפסוק? זה מאוד פשוט. כן, יאללה. אם משליח לך את הצפרדעים, אז זה אותו ביטוי. זה אותו ביטוי כמו פה. נכון, בתנורים, קידוש השם משהו. כבודו מקשה עליי במדרשים, זה כבר אנחנו לא מחויבים לכולם. שהרב מטרשטיין, סן שה... עכשיו אני מבין מה...